פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת עקב שנת תשע"ח, השבת השנייה מתוך שיבה דנחמתה, שבת מברכים חודש אלול הבא עלינו לטובה, שיחול בשבת קודש ולמחרתו ביום הראשון. פותחת הפרשה: והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך וכולי. רש"י הקדוש, למרות שהוא פשטן, מביא רש"י דבר ראשון דברי מדרש. אומר רש"י: והיה עקב תשמעון את המצוות הקלות שאדם דש בעקביו. והשאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה רש"י לא אמר את פשוטו של מקרא, והיה עקב תשמעון, אם תשמעו את המשפטים האלה, או אם, או בגלל, למה רש"י כתב עקב, הכוונה למצוות שאדם דש בעקביו, כמו שאומר המדרש תנחומה. והפשט הוא שלרש"י באמת היה קשה, למה התורה משתמשת במילה עקב? כמו שהתורה כותבת אם בחוקותיי תלכו, והתורה כותבת והיה אם שמוע תשמעו, אותו דבר התורה גם הייתה צריכה לכתוב כאן, אותו דבר הייתה צריכה לכתוב והיה אם תשמעו אל מצוותיי את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. למה התורה בחרה להשתמש במילה עקב? אומר רש"י, אם אתה רואה שהתורה השתמשה במילה עקב, כי התורה רצתה ללמד אותך דבר נוסף. והדבר הנוסף שהתורה רצתה ללמד אותך, שהתורה מתכוונת אל המצוות שהאדם דש בעקביו. זה הנושא שהתורה רוצה ללמד אותך, שתיזהר, וההבטחות שיש לנו כאן בפרשה הזאת, גם למצוות הקלות שאדם דש בעקביו. זה מה שרש"י רוצה לומר. ואם ככה, אנחנו רוצים לשאול שאלה מאוד פשוטה: מה מיוחד במצוות שהאדם דש בעקביו, שהתורה מבטיחה כזה שכר? ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך וברך פי בטנך. מה השכר הגדול מגיע למצוות שאדם דש בעקביו? כדי להסביר את הדברים, בואו נראה ברשותכם קטע קטן מספר שנקרא שערי תשובה, ספר יסוד שכל אחד ואחד, ודאי בימים האלה, כבר אפשר להוציא את הספר הזה מהארון ולהתחיל לשים אותו על השולחן, לא בשביל לשים על השולחן, אלא כדי ללמוד אותו. זה ספר היסוד לעבודת התשובה שלנו. כבר שבת מברכים חודש אלול, ודאי שאלה שנמצאים פה ולא נסעו לחופש, אז ודאי כבר יכולים להוציא את הספר הזה כבר עכשיו. כותב השערי תשובה לרבנו יוינה בשער ראשון אות ל"ח: העיקר השלושה עשר להיות העבירות הקלות חמורות בעיניו לארבעה פנים. כשהוא מדבר על ענייני התשובה, כותב שם הספר רבנו יונה, העיקר נוסף בעניין התשובה שעבירות קלות יהיו חמורות בעיניו, מארבעה סיבות. האחד, אין לו להביט לקטנות העבירה אלא יביט לגדלות מי שהזהיר עליה. אל תסתכל על קטנות העבירה, תגיד לי, מה זה, לא, אתה לא מדבר איתי על חילול שבת, אתה מדבר איתי על משהו בקטנה, אתה מדבר על מים אחרונים, לא, אתה לא מדבר איתי על חילול שבת. אומר לנו רבנו יונה, אל תסתכל על קטנות העבירה, תסתכל על גודל המצווה, שהקדוש ברוך הוא המצווה, והיות והקדוש ברוך הוא המצווה, זה הדבר המרכזי שאתה צריך לראות. כך כותב רבנו יונה. הדבר הנוסף, כי היצר הרע שולט בעבירות הקלות, ואולי תהיה זו סיבה להתמיד בהם, ואז יחשבו גם החמורות בהצטרף עונש, הוא אומר, בכל פעם. ומשלו מזה מחוט של משי שהיה נרפא וחלוש, וכאשר יכפלו אותו כפליים כפלים רבים, יעשה אבות חזקה. אומר לנו הספר שערי תשובה, גם חוט של משי שהוא כל כך דקיק, אבל אם אתה כופל אותו פעם אחר פעם, החוט הזה נהיה כאבותות העגלה, כמו שכתוב בחז"ל. והשלישי, כוח התמדתו בעבירה, כשבן אדם חוזר על עבירה פעם אחר פעם, נעשית לו כתר, ויפרוק מעליו, ויפרוק עולה מעליו, ולא ישתרמם ממנה, ויחשב עם פורקי עול וכופרים ומשומדים לדבר אחד.
והרביעי, כותב רבנו יונה, אם ניצחו היצר בדבר קטן, ינצחו מחר בדבר גדול. אם אתה מצליח לתפוס אותך בקטנות, השלב הבא שהוא יתפוס אותך גם בגדולות. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, כל המשבר כלים בחמתו, יהי בעיניך כאילו עובד עבודה זרה. שכך דרכו של היצר הרע, היום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך, עד שהוא אומר לו לך עבוד עבודה זרה. אז מה שלומד מכאן רבנו שערי תשובה, שלמד אותנו, והיה עקב תשמעון, תשים לב גם על הדברים הקטנים. למרות שזה נראה לך קטנים, אבל אל תתייחס למצווה הקטנה. תתייחס לגודל המצווה, והגודל של המצווה הוא הקדוש ברוך הוא. וזה הדבר העיקרי שאליו תתייחס. עד כאן הדברים שאומר הספר שערי תשובה. בספר סוכת דוד הוא מבטא את העניין הזה שהתורה שמה דגש של המצוות הקטנות. כותב הספר סוכת דוד שזה מוכיח על אהבתו לקדוש ברוך הוא. אם אנחנו רוצים להשתמש במשל מעולם הנישואים, אז יש אדם שמביא מתנה לאשתו כל פעם שיש יום הנישואים, הוא קונה לה מתנה גדולה, או שיש לה יום הולדת, הוא קונה לה מתנה גדולה. אז זה לא אומר שום דבר על חיי הנישואים שלהם. זה נקרא יום היום הולדת של האישה, הוא קונה לה מתנה, או יום הנישואים. אז שם זה מה שנקרא, יש לו יום בומבסטי, אז הוא מביא. אבל במהלך השנה, הוא לא אומר, עזוב, כל השנה, ביום הולדת, תרשמי, בעזרת השם, נקנה לך משהו מרוכז. בסדר. אבל יש אחד שהוא מאוד מוכיר את אשתו, אז מה הוא עושה? הוא כל שבוע, או כל שבועיים, הוא עובר, פעם הוא קונה לה פרחים, פעם הוא קונה לה עוגה יפה, ואני יודע, קונדיטוריה, הוא יודע, שואבת, קצפת, אז הוא קונה לה, מה קרה? עברתי ליד אנג'ל, ראיתי ברוך השם, עוגה גבוהה, הורידו אותה עכשיו מירושלים, ראיתי ארבע שכבות, נתחן אחרי פסח, רציתי שיהיה לה גם כן בסייעתא דשמיא, שתתחני אותו אחרי שבועות. הנה, מביא לה בעזרת השם עוד איזה מתנה. אז זה מה שנקרא, אבל בשאין לא יום הולדת ולא יום נישואים ולא שום דבר, אבל בקטנה אתה מביא עוגה, אתה מביא משהו, אתה מוכיח את החיבה שלך. להבדיל, אותו דבר גם כאן, אומר לנו הספר סוכת דוד, כשבן אדם שם לב לדברים הקטנים, אני לא מדבר איתך על עניין של חילול שבת ולא מדבר איתך על הנחת תפילין, אבל בקטנה, מה זה המצוות הקטנות? אני יודע מה, מים אחרונים. מים אחרונים, יש אנשים שקמים מהשולחן ונוטלים ידיים למים אחרונים, יש כאלה שמסתפקים משהו בקטנה מה שנקרא, ויש כאלה שרק מנגבים את הבקבוק, יש בבקבוק קצת כזה רטיבות, מנגבים את הבקבוק. אותו דבר יש גם בעיקון לקראת אלוקיך ישראל, יש אנשים שנגשים לתפילה נוטלים ידיים לפני זה, יש אנשים שלוקחים קצת את הברס, שמים כמה טיפות, ויש כאלה שכבר דופקים 40 שנה על ברס שאין בו מים, הם דופקים כי פעם היה שם מים והם דופקים, הם לא חושבים שצריך שיהיה מים, צריך שידפקו. אז אומרים חז"ל, בזה שאתה עושה את המצוות הקלות, שאתה מוכיח כמה אתה מחבב את המצוות, בזה אתה מוכיח את האהבה שלך לקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, אומרת התורה, ואהבך וברכך, כי אם אתה עושה את הקטנות האלה, סימן שאתה אוהב אותי, אם אתה אוהב אותי, אז אני אוהב אותך. אז אומרים, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. בא ספר אור החיים הקדוש ואומר, צריך לעשות את זה הרבה יותר, זה לא רק לעשות את המעשים הקטנים, אלא והיה עקב תשמעון. אומרים חז"ל, כל מקום שנאמר והיה, לשון שמחה, כל מקום שכתוב ויהי, לשון צער. והיה עקב תשמעון, שאתה עושה את המעשים האלה, אבל בשמחה. יש הרבה אנשים שעושים מצוות, אבל המצוות שלהם נעשות מה שנקרא עם האף למטה. תקיים את המצוות האלה בשמחה. אם אתה מקיים את המצוות האלה בשמחה, אומרת התורה, ושמר השם אלוקיך לך, את הברית ואת החסד ואת השבועה, הכל תלוי בשמחה שיש לך. עד כאן הדברים שאומר רש"י. רש"י הקדוש לקח רק שורה אחת מהמדרש. רש"י העתיק ואמר, והיה עקב תשמעון, אלה מצוות שאדם דש בעקביו. המדרש תנחומה מתפרס על פני שני עמודים שלמים במדרש תנחומה. מתחיל המדרש בפסוק בתהילים, מזמור ממתת, למה עירה בימי רע, אבון עקבה יסובני. אומר דוד המלך, אני מפחד מיום הדין, מהעבירות של העקב, באבון עקבה יסובני. התברך שמו של הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, שנתן תורה לישראל שיש בה 613 מצוות, ויש בהם קלות ויש בהם חמורות. מפני שיש בהם מצוות קלות שאין בני אדם משגיחים בהם, אלא משליחים אותם תחת עקביהם, כלומר שהן קלות. לפיכך היה דוד מתיירא מיום הדין ואומר, ריבונו של עולם, איני מתיירא מן המצוות החמורות שבתורה, מפני שהן חמורות,
אני לא חושש שאני אחלל שבת, ואני לא חושש חד וחלילה שאני לא אחטיח תפילין. אין לי חשש. ממה אני מתיירא? מן המצוות הקלות שמה עברתי על אחת מהן, אם עשיתי, אם לא עשיתי, מפני שהיא קלה. ואתה אמרת, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. איפה כתוב ואתה אמרת? אנחנו לא מתנו שהקדוש ברוך הוא אמר באיזשהו מקום בהווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. איפה זה כתוב? זה משנה באבות. המשנה באבות אומרת, בהווה זהיר במצווה. אבל ידוע שמה שחכמים אומרים, זה כאילו שהקדוש ברוך הוא אמר. אבל אפשר לומר עוד יותר. הכלי יקר שואל במקום, איפה כתוב ואתה אמרת? כך שואל הכלי יקר. אני חושב שהתשובה לזה היא מאוד פשוטה. כתוב במדרש בשמות רבה, פרשה ממזיין, אומרים חז"ל, שהלוחות השניות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, היה כתוב בהם הלכות ואגדות או מדרשות, כך כתוב בחז"ל. אז פירוש דבר, ואתה אמרת, כנראה שגם זה היה כתוב שם, זה מה שמתכוון דוד המלך. לכך נאמר, למה אירה בימי רע, אבון עקבה יסובני. ממשיך המדרש ואומר, דע לך, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו 613 מצוות, ואף על פי שהוא נתן לנו מצוות, הוא לא נתן לנו, לא גילה לנו את השכר שלהם. ומה הסיבה? אומרים חז"ל, משל למלך, שאמר לפועלים שלו לעשות לו פרדס, לשתול אילנות ולשים שם פרחים, הוא לא אמר להם איזה פרח הוא אוהב ביותר. הוא אומר, אני אוהב את הפרח הזה, אוהב את הפרח הזה. למה? כי אם היה אומר להם, אני אוהב את הפרח הזה או את הפרח הזה, אז כולם היו מתמקדים בפרח הזה, והמלך לא רצה את זה. הוא רצה שיהיה פרדס וכל האילנות וכל הפרחים יהיו בו. אותו דבר, להבדיל, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו 613 מצוות, ולא גילה לנו את השכר. כי אם היה אומר לנו שזה השכר שזה הוא משהו מיוחד מאוד, אז כולם היו שמים על זה את הדגש ועוזבים את האחרות. אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בוא ותראה שתי מצוות, קלה שבקלות וחמורה שבחמורות, ופניהם הוא מבטיח מצווה על המצוות האלה וארכת ימים. איפה זה מופיע? קלה שבקלות שילוח הקן, וחמורה שבחמורות כיבוד אב והם, ועל שניהם אומרת התורה וארכת ימים. אומרים חז"ל, אמר רב, אם דבר שהוא פריאת בעל חוב כתוב בו וארכת ימים, דבר שהוא הפסד ממון וחיסרון נפשות על אחת כמה וכמה, מה זה כיבוד אב והם? אתה חייב לאבא שלך, זה פיראון חוב. הוא קם בשבילך באמצע הלילה, אז לא מתאים שתשב לידו בלילה בבית חולים? אני לא הבנתי, הוא הלך איתך לרופא, אתה לא צריך להחזיר לו שאתה תלך איתו לרופא. זה פיראון חוב בסך הכל. הוא דאג לך 20 שנה, אז ב-20 שנה שהוא חולה, עכשיו תדאג לו. מגיע לו שתעשה לו את זה, זה פריאת חוב. אז אם בפריאת חוב אמרה תורה וארכת ימים, הלכת כמה וכמה במצווה שאדם מצטער עליה, עושה ברית מילה, אז לא רק שהוא פוגע בגוף שלו, הוא גם משלם על הברית, על הסעודה, אז יש לך כאן שני קטעים. אומרים חז"ל, אם ככה, הלכת כמה וכמה, מה השכר שאדם מצפה לו מהמצוות? עד כאן דברי המדרש, הבאתי אותו בקצרה, המדרש מרחיב הרבה יותר, הבאנו ממש קצעים קצרים. בבעל הטורים, על הפסוק הראשון בפרשה, אומר בעל הטורים, והיה עקב תשמעון, עקב תיבות יש בעשרת הדיברות. בעשרת הדיברות ישנם קוף עין בית תיבות, 172 תיבות יש בעשרת הדיברות, אני מדבר על עשרת הדיברות שבפרשת יתרו. כמדומני שבפרשת ואתחנן, אם ספרתי פעם, אני חושב שיש 191 תיבות. יש עוד 19 תיבות מעבר ל-172 שיש לנו בפרשת יתרו. אומר לנו בעל הטורים, 172 תיבות יש לך, עקב. והיה עקב תשמעון, פירוש הדבר, שהתורה לא אומרת לך סתם רק מצוות שאדם דש בעקביו, אלא התורה אומרת לך, והיה עקב תשמעון, שתשמור את עשרת הדיברות. אם תשמור את עשרת הדיברות, וכולנו יודעים שבעשרת הדיברות הרי כלולים כל המצוות כולם, כמו שמביא רש"י בשם הרס"ג בפרשת משפטים, אז והיה עקב תשמעון, תשמור את כל המצוות כולם, כל התרי"ג מצוות. אז ושמר לך השם אלוקיך את הברית ואת החסד, ואומר המדרש, תזכה לרב טוב אשר צפנת ליראיך. אותו בעל הטורים נמצא בפרשת תולדות, ממש אותו רעיון, על פסוק שגם הוא בתחת הכותרת של עקב. איפה זה נמצא? בפרשת תולדות אומרת התורה, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי, כותב בעל הטורים, עקב קוף עין בית תיבות יש בעשרת הדיברות, ובפסוק זה עשר תיבות, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי, עשר תיבות. אומר בעל הטורים, עשר תיבות כנגד עשרת הדיברות,
ועקב 172, 10 קוף עין בתיבות בעשרת הדיברות. והם כנגד עשרת הניסיונות שנתנסה אברהם אבינו ועשרה מאמרות, אז מצאנו עקב בפרשת השבוע ומצאנו עקב אשר שמע אברהם בקולי. אני רוצה ללכת לעוד עקב אחד לפני שניכנס לעקב בעומק. עקב נוסף שמופיע, מופיע בפרשת חיי שרה. משעה שאליעזר עבד אברהם לוקח את רבקה ונותן לה מתנות, מה הוא נותן לה? נותן לה נזם זהב בקע משקלו, ונותן לה שני צמידים 10 זהב משקלם. וכל אחד שואל את עצמו, למה התורה צריכה לפרט לנו כמה היה המשקל של התכשיטים? כשאברהם אבינו נתן תכשיטים לבני הפילגשים, התורה לא מפרטת מה התכשיטים, מה אכפת לך מה הוא נתן להם וכמה זה שקל? נתן להם מתנות ושילח אותם לחיים טובים או לשלום. למה כאן התורה מפרטת לנו מה לאיזה? הוא הרי הביא איתו 10 גמלים מגמלי אדוניו, והתורה מביאה לך את המשקל, תדע לך, נזם זהב היה בקע משקלו, תדע לך שזה שקל 10 זהב משקלם. למה התורה צריכה לפרט לך? הביא מתנות, אתה רוצה להגיד, תגיד הוא קיבל צמידים והביא גם נזם. למה התורה כאן מפרטת את המשקל של כל אחד ואחד? אז כבר רשי עומד על זה, על רשי אומר שזה היה בקע, זכר לבקע לגולגולת, כך כותב רשי. אבל כותב הרוקח, רב לזר מגרמייזה, כותב בקע משקלו, אומר בקע אותיות מה? אותיות עקב. לומר לך שהביא לבקע משקלו כנגד 10 הדיברות שיש בהם קוף עין בתיבות. והמתנה הבאה הייתה שני צמידים על ידיה כנגד שני לוחות הברית, ו10 זהב משקלם כנגד 10 הדיברות. יוצא שהמארז שנתן אליעזר עבד אברהם, נתן למארז לרבקה, כל המארז הזה סובב סביב העניין של 10 הדיברות. סובב סביב שני הצמידים, שני לוחות הברית, היוד 10 הדיברות, 10 זהב משקלם, והבקע שהוא נתן לבנזם רומז לעניין הזה של העקב, והעקב זה קוף עין בית תיבות שיש בעשרת הדיברות. ואנחנו רוצים פשוט מאוד לשאול שאלה, מה הקשר בין הבקע שהם נתנן אליעזר, בין שתי הלוחות הברית, שני הצמידים, 10 זהב משקלם, לבין עקב אשר שמע אברהם בקולי, לבין והיה עקב תשמעון. אנחנו רוצים לחבר את שלושתם ביחד ולעשות מכולם שרשרת אחת, ובעזרת השם יהיה לנו פתיח לקראת חודש אלול, השבת שבת מברכים חודש אלול, וגם הוא קשור לעקב, כך כותב הספר אגרא דקלא. למה הוא קשור לעקב? כי אם ראש השנה זה הראש, אז חודש אלול זה עקב, אז הוא אומר, אז אם זה הראש, אז חודש אלול הוא עקב, אז ודאי, והיה עקב תשמעון, ודאי ששייך יותר לעניין של חודש אלול. ונתחיל בעזרת השם ונראה כמה דברים מאוד מאוד יפים בסייעתא דשמיא. בספר שנקרא תכלת מרדכי, של המהרש"א מבלזם, הוא מביא בשם ספר שנקרא כסף נבחר, שמביא בשם ילקוט הראובני. והיה עקב, הכוונה ליעקב. מה הקשר בין עקב ליעקב? עקב. נו, אז כולנו יודעים מה הקשר. מה הקשר? הקשר הוא שמה? שבשעה שעשיו יצא, אז יעקב אבינו איפה החזיק לו? בעקב. אז אם הוא החזיק לו בעקב, היה עקב תשמעון, אומר לנו הספר ילקוט הראובני, הכוונה ליעקב אבינו, והיה עקב תשמעון. נו, מה הקשר בין זה לזה? נו. הדבר הראשון שאני חשבתי ברגע שראיתי את השאלה שלו, עניתי לעצמי תשובה פשוטה מאוד. בעל הטורי מביא בפרשה שלנו, והדברים כתובים במדרש, שעקב הכוונה בסוף. כמו שהעקב הוא סוף של הגוף של האדם, הוא נמצא בעקב, אותו דבר, עקב הכוונה לסוף. והיות ובפרשה הקודמת כתוב בתורה, ושמרת את המצווה ואת החוקים והמשפטים אשר אנוכי מצווך היום, דורשים על זה חז"ל בגמרא במסכת עירובין, אומרת הגמרא, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, אומרת התורה, והיה עקב תשמעון. להיום לעשותם, כך מסיים את הפרשה הקודמת, אבל עקב, את השכר תקבל רק בסוף, זה הכוונה. אם ככה, מה שיעקב אבינו החזיק בעקב, יכול להיות, הוא יכול להגיד שזה הקשר, והיה עקב תשמעון, מחזיק אותו בעקב. האמת היא שהדברים האלה כתובים במפורש בספר שנקרא צרור המור, רבי אברהם סבא, הוא אומר ידוע כולם, מופיע במדרש בתנת ואליהו זוטה פרק י"ט, שבשעה שיעקב אבינו ועשיו היו ברחם אמם, אמר יעקב אבינו לעשיו, אתה יודע, תדע, אנחנו שניים ועתיד להיות שני עולמות, יש עולם הזה ועולם הבא. עולם הזה אוכלים, שותים, נהנים, זה העולם הבא, אנחנו לומדים כל היום.
תגיד, מה אתה רוצה? אתה רוצה ליהנות או שאתה רוצה עולם הבא? אמר לו עשיו, אני אין לי מה לעשות בעולם הבא, תן לי את העולם הזה. והם חילקו ביניהם את העולם הזה ואת העולם הבא. יקח יעקב מנו את העולם הבא, ועשיו לקח את העולם הזה. אומר הספר צור המור, לכן בשעה שיצא עשיו מרחם אמו, החזיק לו יעקב את העקב. למה את העקב? אומר הצור המור, הוא רצה להגיד לו, אני לא צריך את העולם הזה, אני צריך את הסוף. מה זה הסוף? הכוונה את העקב, את העולם הבא, מה שיהיה בסוף, והיה עקב תשמעון. אומר הצור המור, לכן הוא החזיק לו בעקב, כדי לומר, את השכר נקבל בעקב, את השכר נקבל בסוף. מה הספר תחלת מרדכי, שמביא את הרעיון הזה בשם ספר כסף נבחר, ואומר שמה שכתוב שיחזיק לו את העקב, הוא אומר, והיה עקב תשמעון, הכוונה ליעקב, כי שרו של עשיו נאבק עם יעקב אבינו, כידוע לכולם, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, הוא נאבק איתו, ושהוא נאבק איתו, איפה הוא נתן לו מכה? הוא נתן לו מכה בירך של יעקב. מה זה ירך? ירך הכוונה לצאצאים שלו. זה נקרא כל יוצאי ירך יעקב. אומר הספר תחלת מרדכי, לפי שראה, סמחמם, שהילדים של יעקב אמינו יזלזלים במצוות שאדם דש בעקביו, השם הצליח לתת לו מכה. ולכן כתוב, היה עקב תשמעון, הכוונה ליעקב אבינו, שראה שעתיד, עתידים עם ישראל, יוצא ירך יעקב, לזלזל בעקב תשמעון. לכן הוא נתן לו מכה בכף הירך. עד כאן הדברים שכותב הספר תחלת מרדכי למהרש"א מבלזן. אנחנו רוצים ללכת ברשותכם לקו אחר לגמרי, ובעזרת השם ממנו יהיה לנו ביאור נפלא נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. ישנה גמרא במסכת בבא קמא, הזכרנו אותה כבר כמה וכמה פעמים בכל מיני וריאציות, אבל היסוד הוא יסוד ידוע של רב צודק, הוא חוזר על זה כמה פעמים בספרו, שכל מקום שמופיע פעם ראשונה בתורה הוא היסוד לכל התורה כולה. מאיפה לומדים את זה? מגמרא במסכת בבא קמא. אומרת הגמרא, הרואה תת בחלום יצפה לטובה. אחד רואה תת בחלום, יצפה לטובה. למה? כי האות תת מופיעה פעם ראשונה בתורה, איפה? טוב, וירא אלוקים את האור כי טוב, שם זה מופיע פעם ראשונה, והיות והאות תת מופיעה פעם ראשונה במילה טוב, לכן הרואה תת בחלום יצפה לטובה. עד כאן הדברים שכותבת הגמרא. אומר רבי צדוק, מכאן יש לך אבן בניין לכל התורה כולה. כל דבר שמופיע פעם ראשונה הוא היסוד לכל התורה כולה. טוב, אם אלה היסודות שכותב לנו רבי צדוק הכהן מלובלין, נוכל בעזרת השם עכשיו להתחיל נושא. רבותיי, אני רוצה לשאול את תלמידי החכמים היושבים פה בסייעתא דשמיא, איפה מופיע פעם ראשונה בתורה המילה עקב? נחש. נחש. איפה זה מופיע? בפרק ג' פסוק ט"ו. לאחר שהנחש יחטיא את אדם הראשון, אומרת התורה, אמר הקדוש ברוך הוא לנחש, ואיבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה, הוא ישובך ראש ואתה תשופנו עקב. זה הפעם הראשונה שמופיעה המילה עקב. אחרי זה יש לך עקב אשר שמע אברהם בקולי, ואחרי זה יש לך בעקב עשיו, זה הכל אחרי זה, זה המקור הראשון. אם זה המקור הראשון, פירוש הדבר, ששם נמצא היסוד של העקב. והיה עקב תשמעון, זה העקב, אבל העקב הראשון משם היסוד. אז בואו נתחיל בעזרת השם דבר דבור על אופניו. במדרש שמופיע פעמיים במדרשים, פעם אחת בויקרא רבו פרשה חף, ופעם שנייה מופיע בקהלת רבה פרשה חת. ריש לוקיש בשם רבי שמעון במנסיה אומר, תפוח עקבו של אדם הראשון היה מקהה גלגל חמה. לא שאנחנו מבינים מה זה, אבל אומרים חז"ל, האור שיצא מאדם הראשון היה כזה אור רוחני, שיכל לסנוור את השמש, כמובן מהבחינה הרוחנית שבו. האדם הראשון היה כולו רוחני. הרוחניות האירה אצל אדם הראשון שיכלה לסנוור את השמש מבחינת הכוח הרוחני שיש בשמש. אומרים חז"ל, ואם העקב שלו ככה, קלסתר פניו על אחת כמה וכמה. אם החלק הכי ירוד אצל האדם ככה עיר, על אחת כמה וכמה שהקלסתר הפנים שלו עיר פי כמה ופי כמה. אומר המדרש, ואל תטמע, בנוהג שבעולם אדם עושה דיסקרין, אדם עושה קערות, אחד לו ואחד לבן משפחתו. הוא יודע לעשות קערות יפות, הוא אמר לבן דוד שלו שהוא יעשה לו קערה. נו, יצא לו שתי קערות, אחת יפה יותר, אחת פחות יפה. למי הוא לוקח את היפה יותר? לעצמו, את הפחות יפה הוא נותן לבן דוד. כך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון לתשמישו. האדם הראשון נברא לשמש את בורו, זו משנה במסכת קידושין,
דף פי ב' אומרת הגמרא, ואני נבראתי לשמש את בורי. אז זה התפקיד של האדם. ואילו השמש למה נבראה? לשמש את בני האדם. אז אם השמש שנבראה לשמש את בני האדם, יש לה אור כזה גדול, אדם שנבראה לשמש את הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה שהאור שלו גדול. טוב, ככה לומדים חז"ל. בא ספר עץ יוסף, שם במדרש, אחד המבירים על המדרש נקרא עץ יוסף, וכותב כך, העיגול שבעקב דומה לתפוח היה כל כך יפה, עד שהיה מכה גלגל חמה. ואם היות דבר זה רחוק בלי ספק, אתה לא מבין מה הכיף של אדם מסנבר את השמש, אתה לא מבין איך זה עובד? יש לחז"ל בזה כוונה מוסתרת. חז"ל העבירו לנו כאן איזה צופן מוסתר, להסביר לך, לא תמיד אתה יכול להבין איך עקב יכול לסנבר שמש, אבל יש כאן איזה כוונה מוצרת. אומר הענף יוסף, אני רק רוצה להסביר לך, קצת שתיכנס לעניין. אומר הענף יוסף, כתוב בחז"ל, בבראשית רבה פרשה ח', אומרים חז"ל, שמלאכי השרת טעו באדם הראשון וקראו לו בשם קדוש. כך כתוב בחז"ל. הם ראו את אדם הראשון, קראו לו קדוש. למה? למה הם קראו לו קדוש? הם חשבו שהוא אלוקים. כך הם חשבו. פתאום ראו איזה דמות, כתוב בצלם אלוקים עשה את האדם. הם חשבו שהוא אלוקים, קראו לו קדוש. פירוש הדבר שהאדם היה בממד כזה שהיה אפשר לטעות בו. אז תבין על מה אתה מדבר בכלל. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי שלא יחשבו שהוא קדוש ולא יחשבו שהוא אלוקים? מה עשה לו? ומחז"ל הרדים אותו, הפיל עליו תרדמה. אלוקים לא יושן, אנחנו אומרים בכל יום, הנה לא ינום ולא ישן, שאומר ישראל, הקדוש ברוך הוא לא יושן, אלוקים לא יושן. ואם אתה רואה שהוא ישן, סימן שהוא לא קדוש, הוא לא אלוקות, אין לו את המושג הזה. עד כאן הדברים שאומר הספר ענף יוסף. אם ככה רבותיי, רק כדי להסביר לנו מה זה האדם הראשון ומה היה הדרגה שלו. אבל לאחר החטא, לאחר שהאדם הראשון חטא מעץ הדעת, אז מה קרה? אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, הוכה האור של האדם, ועיקר הקיון, איפה שהיה עיקר המקום שהוכה, היה בעקבו. זה העיקר, כך כותב הספר מסילות בלבבם, הוא אומר שעיקר הדבר שהוכה אצל האדם, היה אצל העקב. אם ככה רבותיי, נוכל בעזרת השם להתחיל ללמוד דברי ממשנה. ישנה משנה באבות דרבי נתן, בפרק למד א', משנה ג', משנה מאוד מאוד יפה שעושה הגבלה בין האדם לבין העולם. ידוע לכולם, כתוב במדרש תנחומה, פרשת פקודי, שהאדם הוא עולם קטן. האדם הוא עולם קטן, ואבן עזרא כותב שהעולם הוא אדם קטן. זאת אומרת, המדרש כותב שהאדם הוא עולם קטן, ואבן עזרא כותב שהעולם הוא אדם קטן. לקח את אותה הגבלה וכותב את זה לקווי העולם. בא המדרש ועושה הגבלה בין גוף האדם לבין דברים שנבראו בבריאה. אני לא הולך עכשיו לקרוא את כל המשנה הזאת, זו משנה יפהפייה, פעם ללמוד אותה, כדי ללמוד אותה בעומק, לראות איך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, איך זה מסתדר עם כל מה שנעשה מסביב. בואו ניקח רק כמה דוגמאות קטנות. ברא חורשים בעולם וברא חורשים באדם. מה זה חורשים? חורשים באדם, מה זה חורשים באדם? חורשים בעולם? מה? לא. חורשים הכוונה לחורשות. מה זה חורשות? מה יש בחורשות? עצים. חורשת טל, חורשת אני יודע, גשם, מה שאתם רוצים, כל החורשות. מה זה חורשות? יש שם עצים, יופי. לעומת זה ברא גם באדם חורשים. איפה החורשים באדם? שערות, יופי. מה אתה עושה אם באמצע החורשה יש לך חור, אין לא גודל שם כלום, איך קוראים לזה? קרחת יער. איך אומרים לך באמצע הראש אין לך שערות, איך קוראים לזה? קרחת הראש. אז מילא יש לך חורשים בבריאה ויש לך חורשים באדם. וככה המדרש הולך שלב שלב, יש בעולם נהר של מים טובים ויש בעולם נהר של מים סרוחים. אז יש באדם מקור של מים מתוקים, ויש באדם מקור של מים סרוחים, ויש מקום של מים מלוכים, והמדרש עושה הגבלה בין העולם לבין האדם, הולך שלב מי שרוצה לראות, משנה פרק למד א', משנה ג', לא קשה לראות את המשנה בפנים, מאוד מאוד יפה. טוב, מה שנוגע אלינו זה הקטע האחרון במשנה, הוא נוגע לשיעור שלנו היום. מלאך המוות בעולם ומלאך המוות באדם. יצר הרע זה לא באדם, הוא מדבר על איברים, איברים שבאדם.
יצר הרע זה חיצוני. באדם עצמו יש מנגנון של מלאך המוות, יש איבר שהוא מלאך המוות. וואו, נכנסו פה כולם לחרדות. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברוי. הייתי בטוח שזה מה שתגיד המשנה, הלשון. למה? כיוון שאומר לנו שלמה המלך מוות וחיים ביד הלשון, אבל הוא לא מחפש את החיים, הוא מחפש את המוות, והלשון יש בה גם חיים וגם מוות. נו, אז מה המקור? כן, הוא רוצה מוות, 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 איבר שהוא מלאך המוות, יש לכבודו איבר שהוא מלאך המוות. ענן? עיניים. עיניים, למה מוות? יד, רגל, אני רואה, הלכתם על כל הפתולוגיה. נשאר משהו שלא אמרתם. הכל בפנים. רבותיי, עקב. אומר המדרש, עקבו של אדם הוא מלאך המוות. נו, חשבת על זה? למה? למה עקבו של אדם? רבותיי, אתם אנשים צעירים, אבל אנשים מבוגרים, יש להם אור קשה בעקב. הם יודעים מה הם עושים שיש להם אור קשה בעקב? מה הם עושים? מורידים אותו. למה מורידים אותו? מה, מה? זה לא עובש. לא יובש ולא עובש. מה זה? אור מת. אתה מוריד את האור, מקלף אותו, ולא מרגיש שום דבר. ראית מה? פירוש הדבר, איפה אתה יודע שאתה מתחיל למות? אם למטה מתחיל להתייבש לך, ומתחילים לקלף, הוא אומר, תלך תקנה חלקה. תדע לך, פירוש הדבר, שאיפה מתחיל המוות של האדם, איפה הוא מתחיל? בעקב, זה מה שכתוב. יופי. אבל זה לא מה שכתוב במפרשים של המשנה. יש על המפרשים של המשנה, יש שני מפרשים. אחד קוראים לו כיסא רחמים, והשני קוראים לו בניין יהושע. בספר בניין יהושע, אז דווקא כיסא רחמים לוקח את זה, הוא אומר, תחילת המוות של האדם הוא בעקב, זהו שנאמר, והיה עקב תשמעו, זה הפרשה שלנו. נו, אז מצאת כבר את החיבור, שאם אדם נזהר בעקב ונזהר בעניין הזה של מצוות שאדם דש בעקביו, זה מקור החיים של האדם. בא ספר בניין יהושע ואומר דבר אחר לגמרי. ישנה גמרא במסכת סוכה, אומרת הגמרא בסוכה נון ג', אומרת הגמרא, רגלו היא דברנש אינון ארווין בי. הרגל של האדם היא הערבה לו, פירוש הדבר, שהרגל מוליכה אותו למקום שאדם צריך למות. אז אדם נגזר עליו למות במקום פלוני, אז הוא הולך לשם, הוא רגליים שלו מובילות אותו לשם. אז אם אדם צריך למות, אני יודע, באונולולו, אז הוא הולך לאונולולו ושם הוא מת. כמו שכתוב בחז"ל, שהיה מקום שקראו לו לוז ושם לא מתו. שואלת הגמרא, אז איפה הם מתו? אומרת הגמרא, היו מזמינים אותם לפגישה. כן, או בכניסה או ביציאה. אז מלא, תמיד היו מוצאים אותם, היו יוצאים החוצה. מי שהיה מזמין אותו לפגישה, אומר לו, שמע, מגיע דום שלמה, מגיע מארצות הברית, חכה לי בנתב"ג, ובנתב"ג היה חוטף דום לב, ונגמר הסיפור. אז ככה הם היו יוצאים מחוץ לעיר, אז הרגליים של האנשים, כך אומר הספר בניין יהושע. מה, מה? אדם שהוא השם יש מוקדור, הרגליים, שהוא אומר לו שהוא בעיה של מוות. אז אין לו בעיה של מוות. זה לא שאין לו, הפשט הוא שתחילת המוות מתחיל משם. למה הוא קטוע רגליים? משתומק כבר, התחיל המוות כבר קודם. טוב, מה שנוגע אלינו, רק ניקח יסוד אחד, והיסוד הפשוט הוא שרבותינו מלמדים אותנו, שבשעה שהנחש יחטיא את אדם הראשון, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הוא ישובך ראש, ואתה תשופנו עקב. פירוש הדבר שמה זה הנחש? הנחש הוא סמל ליצרה, הנחש הוא סמל למלאך המוות, כמו שאומרת הגמרא בבבא בתרא, הוא שטן, הוא יצרה, הוא מלאך המוות. אז אם השטן, מלאך המוות, מקבל אחיזה בעקב, פירוש הדבר ששם הוא יכול להחטיא את האדם, ושם הוא יכול לקחת אותו מהעולם. אז לקחתו מן העולם נעשה דרך העקב. אומרת הגמרא, וכך מסביר הספר נפש חיים לרבי חיים מוולוז'ין, אומר שזה פירוש הדבר. שהגמרא אומרת לנו במסכת עבודה זרה בדף ח', אומרת הגמרא, שהאדם הראשון עמד והקריב שור, שאומרים חז"ל, שקרנותיו קדמו לפרסותיו. מה זאת אומרת שקרנותיו פרנו, שנאמר ותיטב להשם משור פר מקרין מפריס?
איך האדם, איך השור הזה קדמו קרנותיו לפרסותיו, כיוון שהוא יצא מן האדמה, באותו רגע שהוא יצא מהאדמה, אז קודם כל יצא הקרניים, ורק אחרי זה יצאו הרגליים. הוא הקריב את זה, למה הוא הקריב את זה? אומר הספר נפש החיים, שור שהקריב אדם הראשון, קרנותיו קודמות לפרסותיו, שכיוון בהקרבתו לתקן אשר עיוות, לבנות הנהרסות, לקרב את אשר הרחיק, ולייחד את אשר הפריד. ואלה תואר קדושת מחשבתו וכוונתו להציל תחילה שפעת אור הקדושה על בחינת ומדרגות עליונות שבו, דמיון הקרניים שהם שורש נשמתו ונשמתו, ומשם המשיך אחרי זה אל רוחו ונפשו לתאר כל לבריו מראשו ועד רגליו, על דרך והיה עקב תשמעון מצוות שאדם דש בעקביו, והוא הפרסות של הנפש הבהמית, וזהו שנאמר שתפוח של עקבו היה מכה גלגל חמה. הוא ממשיך הלאה, אבל הוצאנו רק את הנקודות משם. היום כאשר פרה ממליטה עגל, היא לא מוציאה קודם כל את הראש. מה יוצא קודם? הרגליים יוצאים קודם. אז הם אלה היום אחרי החטא, אז כבר פרסותיו קדמו. למה? כי האחיזה שיש לה יצרה, הוא נמצא בפרסות. טוב, לאחר ההקדמה הזאת, אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד הקדמה אחת, ולהתחיל לסגור קצוות. דיברנו כבר בשנים עברו, אני לא זוכר להגיד לכם באיזה שנים, אבל הזכרנו בשנים עברו דברי גמרא במסכת סנהדרין, דף ל"ח, זוהר הקדוש והארי הקדוש מדברים בהרחבה גדולה, שחטאו של אדם הראשון באכילה מעץ הדעת, זה מה שכתוב שהוא קיבל אחיזה בעקב שלו, החטא של אדם הראשון נובע משלושת העבורות החמורות, שזה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ונספח לזה עוד שני עבירות, האחד זה גזל והשני לשון הרע. אלה העבירות שנספחו לחטא אדם הראשון. כמובן שהחמורות שביניהם זה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. לכאורה כל אחד ישאל את עצמו, מה, איזה, לא הבנתי, איפה יש פה עבודה זרה? אמרו לו לא לאכול מעץ הדעת, והוא אכל מעץ הדעת. אז איפה יש פה עניין של עבודה זרה? יש פה גזל, הבנתי, יש פה אמר לך לא לאכול ואתה אוכל, זה גזל. מה שייך פה עבודה זרה? אז בשביל זה צריכים ללמוד חזלים, יש על זה מהרש"ו, יש על זה רשב"ו, בתשובה, מובא בעין יעקב ועוד, כל המפרשים דנים מסביב לזה. הגמרא אומרת בסנהדרין דף ל"ח, אומרת הגמרא, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה. מה שייך אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר? מה כופר בעיקר? אמרו לו לא יכול מצדת ואכל מצדת, מה שייך פה כופר בעיקר? אז מסביר הרשב"ו בתשובה, אומר הרשב"א, אם אתה מאמין לדברי הנחש, שהנחש אמר לחווה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מהעץ, למה? כי כל אומן שונא בני אומנותו, כי הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, סימן שאתה מאמין שמה היה פה קודם? היה פה עץ. אם אתה מאמין שהיה פה עץ, זה נקרא שיש לך עבודה זרה, זה נקרא שאתה מין, אתה כופר בעיקר. אומרים חז"ל, שהגמרא מסכת שבת אומרת, שבא הנחש על חווה והטיל בזוהמה, גמרא שבת קמ"ו. אם אתה רואה שכתוצאה מהחטא הזה בא נחש חווה והטיל בזוהמה, אז מה יש לך? מרבד נוסף. מה הרובד הנוסף שיש שם? גם עניין של גילוי עריות. דבר נוסף שיש לך שפיכות דמים, כי כתוצאה מהאכילה מעץ הדעת נגזר על בני האדם למות. אם נגזר על בני האדם למות, אז גם יש כאן גם שפיכות דמים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. שהאבות הקדושים, כך כתוב בזוהר הקדוש, הם תיקנו את החטא של אדם הראשון. לא לגמרי, כי אם היו מתקנים את זה לגמרי, אז כבר היינו מגיעים לתיקון השלם, אבל הם התחילו לתקן אותו. אברהם אבינו, כותב הזוהר, תיקן את העניין של עבודה זרה. למה? כי אברהם אבינו לא רצה לעבוד את העבודה זרה של נמרוד, ונהל איתו ויכוח, עד שזרק אותו לכבשן האש. וקיים בעצמו, כך אומר הזוהר, את הפסוק, ופסילי אלוהיהם תשרפון באש. אז הוא נשרף באש ונצרף שמה, ותיקן את העניין של עבודה זרה. יצחק אבינו נעקד על גבי המזבח, את מה הוא תיקן? הוא תיקן את העניין של שפיכות דמים. יעקב אבינו, מיתתו הייתה שלמה, בגיל 84 הוא מכריז כוחי וראשית אוני, הוא תיקן את העניין של גילוי עריות. פירוש הדבר שהאבות הקדושים תיקנו את זה. ולכן, כשיעקב אבינו אומר את הגמרא במסכת בבא מציע דף פ"ד, בגמרא בבא בתרא דף נ"ח, אומר את הגמרא דשופרי דיעקב, מין שופרי דאדם הראשון. למה? כי הוא נולד לתקן את המימד הנוסף של החטא של אדם הראשון, היות והוא זה שתיקן את זה, אז הוא תיקן גם את זה, והוא תיקן גם את הנושא של גזל, למרות שזה לא כתוב בזוהר, אבל יעקבינו ידוע שהוא כתוב נקי כפיים ובר לבב, אשר לא נשא נשב נפשי. אומרים חז"ל, מי זה נקי כפיים ובר לבב? מי זה, אומרים חז"ל? זה יעקב אבינו. למה יעקב אבינו?
כיוון שיעקב אבינו אמר ללבן, בבקשה, שים כה בין אחי ובין אחיך, ויוכיחו בין שנינו, בבקשה, תפתח את המזוודות, בוא נראה, 20 שנה אני אצלך בבית, בוא תראה אם נפל בלי כוונה, מוצץ, בוא תראה אם נפל בלי כוונה, כפית אחת מהבית שלך. אדם נמצא אצל חותנו 20 שנה בבית, אומר, בלי כוונה נפל. אדם נוסע לשבת למלון, בלי כוונה נכנסים לו 12 מגבות. זה נוסע 20 שנה, נמצא שם בבית, 20 שנה, לא נופל לו, אפילו מזלג לא נכנס לו בתוכו. נו, ממילא, אומרים לך, יעקב, נקי כפיים ובר לבב, מי זה? זה יעקב אבינו, זה יעקב אבינו הגיע למדרגה הזאת. אז יוצא שיעקב גם תיקן את הממד הזה של גזל, לא לגעת בממון שאינו שלו. אם ככה, רבותיי, אלה הדברים שכתוב בזוהר, ומסבירים על פי זה הרבה דברים, לכן כתוב אצל יעקב אבינו, רשי מביא את דברי המדרש, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, אומר רשי, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה, כיוון שיצא יעקב פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. מה זה פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה? פירוש דבר שיעקב השלים את התיקון, ויעקב אבינו קיבל את הזוהר ואת הפנים של אדם הראשון, לכן זה פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, אלה שלושת המאפיינים של התיקונים שעשה יעקב אבינו. בא הזוהר הקדוש חלק ב' עמוד קי"א. לית גופה מיום דהוי אדם הראשון כגופה דיעקב. מיום שנברא אדם הראשון, ואמרנו מקודם מה שאומר המדרש, שהגוף של אדם הראשון מה היה? שתפוח הקיבו של אדם הראשון היה מכה גלגל חמה, אומר הזוהר, מיום הדהוי אדם הראשון לא היה דבר כזה שיצא עם גוף כזה כגוף עד יעקב. דשופרי דאדם הראשון, הוא שופרי ממש אבל אל יעקב, כך אומר הזוהר. הבאנו גם גמרא במסכת בבא בתרא, כשרבי בנה הלך לציון מערות קבורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בדמות יוקני הסתכלת, בדיוקני עצמה אל תסתכל. אומרת הגמרא, מי זה דמות יוקני? ויעקב אבינו, שדמות יוקנו של יעקב אבינו כשופרי דיעקב דשופרי דאדם הראשון. עד כאן ההקדמה. רבותיי, אם ככה, בוא נלמד עכשיו דבר נפלא. באה התורה ומספרת לנו על הלידה של יעקב ועשיו. ברגע שעשיו יצא, אומרת התורה, מה הוא עשה? החזיק לו בעקב, אומרת התורה, ואחר כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו. מה פירוש דבר אוחזת בעקב עשיו? אנחנו מבינים שהחזיק לו בעקב. נו, ואיך קראו לו? היות והחזיק לו בעקב, איך קוראים לו? כן, קראו לו בשם יעקב, למה? כי החזיק לו בעקב. נו, כל אחד שואל את עצמו, אם הוא החזיק לו בעקב, צריכים לקרוא לו עקב, לא? זה השם שלו. מה פתאום קוראים לו עקב, יעקב? תפס לו בעקב, תקרא לו בשם עקב. ומה היית תופס אם היה תופס לו את העקב, היה תופס לו את האוזן? איך היית קורא לו? מזל שתפס לו עקב, נכנס שם יעקב. מה אתה עושה עם השם שלו? תפס לו באוזן, מה היית עושה? נו, פירוש הדבר שיש כאן מהות, יעקב אבינו עשה כאן משהו. והעשייה הזאת שווה לנצח, שעם ישראל יקרא לדורות בשם יעקב, זה השם שלו. מי קרא את השם הזה יעקב? אומר רש"י, אתה יודע מי נתן את השם יעקב? הקדוש ברוך הוא. על שם המעשה הזה שיעקב החזיק את העקב של עשיו, הקדוש ברוך הוא אמר לנצח עכשיו, אני קורא לו בשם יעקב. אף על פי שצריך לקרוא לו עקב, הקדוש ברוך הוא הוסיף לו יהוד. מאיפה לקחו את היהוד? יש שלום שכתוב לעשיו, קראו לו בשם עשוי, כי הוא נולד מושלם, אז הורידו לו יהוד אחד ושמו את על יעקב, כל מיני מפרשים. תסתכלו, עשרת הקללות, כן, יש כל מיני סיבות, מאיפה, מופיע בזה, ברש... ריש נון בית פירושים בוייס חנון, מביא המגל לעמוקס כמה פירושים על העניין הזה של הירידה של היוד. אני רוצה לקרוא בפניכם זוהר. תחזי, מה כתיב? ואחריכן יצא אחי וידו אוחזת בעקב עשיו. מהי בעקב עשיו? וחיסל כדעתך דאבי אחי ידי ברגלי. שואל הזוהר, תגיד, אתה באמת חושב? החזיק לו ברגל, אה? וידו אוחזת בעקב עשיו, זה מה שהחזיק לו. לאו אחי. אלא יודו יוחזת במאן דאיקרי עקב. הוא החזיק את הבן אדם שהשם שלו עקב. למי קוראים עקב? עשיו. ומנו עשיו. עשיו השם שלו הוא עקב. ומיום הדיברי אלמה, מיום שנברא העולם, קוראים ליצור הזה שקוראים לו עשיו, הקדוש ברוך הוא קורא לקודשו בריך הוא עקב. היצור הזה שקוראים לו עשיו, הקדוש ברוך הוא קרא לו מההתחלה, קרא לו עקב. זה השם שלו. ויעקב החזיק בעקב, דכתיב הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. ומנו, מי זה? סמך מם. אלה הדברים שכותב הזוהר. רבותיי, בוא נלמד כאן מה שכתוב כאן בזוהר. אומר הזוהר, דע לך, עשיו
מסמל את העניין של הסמחמם, איסוב מסמל את העניין של הסררה, איסוב מסמל את הנושא הזה של הנחש. וכשהתורה אומרת, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב, עקב זה איסוב, וזה הכוונה. ויעקב אינו החזיק באיסוב, זה לא משנה אם הוא החזיק אותו באוזן, באף או בזקן הג'ינג'י שלו. איפה שהוא החזיק אותו, הוא החזיק בעקב, ועקב פירוש הדבר, החזיק את איסוב, זה מה שהוא החזיק אותו. זה לא משנה אם זה ברגל או ביד או באוזן, הוא החזיק אותו. מה הוא רצה להגיד באחיזה הזאת? הוא רצה למסור איזה מסר באמצעות האחיזה הזאת. והקדוש ברוך הוא לא קרא ליעקב עקב על שם התפיסה, אלא איך הוא קרא לו? הוא קרא לו בשם יעקב. רבותיי, אם אתם רוצים ללכת עוד יותר, תפתחו תרגום יונוסם בן עוזיאל. תרגום יונוסם בן עוזיאל בפרשס תולדויז. אומרת התורה אצל איסוב שהיה איש יודע צייד, איש שדה, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, מה זה איש שדה? נחש ירחן, כך אומר התרגום יונוסם בן עוזיאל. אומר שם הציוני, אומר הציוני על המקום, מה זה נחש ירחן? עשיו נולד שהיה לו על הירך ציור של נחש. ציור של נחש, הוא נולד ישר, אם יענו, היה לו על הרגל, היה לו קעקוע, קעקוע של קוברה היה לו. זה הקעקוע שהיה לו על הרגל. זה מה שכתוב בחז"ל, לא אני אומר את זה. חז"ל הקדושים, תפתחו חז"ל הקדושים, זה מה שהם אומרים. אם ככה רבותיי, יוצא שנתן לו מכה איפה, נתן לו מכה, החזיק אותו איפה, לא משנה אומר הזוהר, החזיק אותו ביעקב, החזיק אותו בעשיו, עשיו כל כולו נקרא בשם עקב. אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא אקרא לו עקב, הוא החזיק את השטן, אבל אני לא אקרא לו עקב, איך אני אקרא לו? השם שאני אקרא לו, שם חדש אני קורא לו, מה השם? יעקב, מה זה השם הזה יעקב? רבותיי, כדי להבין מה זה השם של יעקב, צריכים ללמוד שלה. השלה הקדוש בספרו שני לוחות הברית במערכת אותיות בשאר האותיות באות קוף שהוא מדבר על קדושה כותב השלה הקדוש כך הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב בואו נקרא כמה שורות בשלה הקדוש וכבר ידוע למי שנכנס מעט בשערי הקבלה השלה הקדוש אומר כל אחד קבלה אני לא מחדש חידושים אז בואו כי סוד נחש וסמחמם ויצר הרע כל אחד האמת היא זה לא קבלה, זה גמרא, מסכת בבא בסרה, דף ט"ז, אומרת הגמרא, הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, יורד למטה, הוא מחטיא, עולה, הוא מקטרג, יורד ונותן נשמה. זה אותו פציינט עם שלוש שמות. נו. אמר השם יתברך לנחש, הוא ישופך ראש, רצה לומר, אתה יצר הרע, האדם יגבור עליך וימשול בך בראש. היינו ביוד שהוא הראש של יעקב אבינו. ואתה, תשופנו בעקב. אם יעקב יוריד את היוד של יעקב, אתה תוכל לגמור אותו. במה יעקב יגבור עליך, אם יש לו את היוד? פירוש הדבר, הוא ישופך ראש, הוא יחזיק אותך, עשיו הסמחמם, הנחש שיש לך לרגל, הוא יגמור אותך עם היוד של יעקב. בא הקדוש ברוך הוא והוסיף לו יוד. מה יש ביוד של יעקב? כותב השלה הקדוש, כי היוד הוא ראש לכל האותיות. נו, חדש, לא? מה הראש לכל האותיות עד עכשיו ידענו? א', בא השלה הקדוש מביא בשם ספר הפרדס פרק י' ג' שכותב היוד היא ראש לכולם. איך הגעת ליוד ראש לכולם? אז מי שפה סופר סתם יודע איך כותבים את האות א', את האות א' כותבים יוד, ו' ויוד. כך כותבים את האות א'. אז שהסופר מתחיל לכתוב את האות א', איך הוא כותב אותה? את היוד היא ראשונה. אומר השלה הקדוש, אם ככה יוצא, שיהודי ראש לכל האותיות. אתה הולך לכתוב א', מה אתה כותב? דבר ראשון, אתה כותב את היוד, אז היהודי ראש לכל האותיות. אמר לו הקדוש ברוך הוא ישובך ראש, אתה סמך מם, אתה אי סוף תדע לך, שיעקב אבינו היהודי יוכל לגמור אותך, אם הוא יהיה אחוז ביוד של יעקב, ואתה תשופנו עקב, אם הוא יוריד את היוד, אז מה יהיה? אם הוא יוריד את היוד, מה יהיה? יהיה רק... עשיו יהיה רק עקב, זה מה שיהיה. היום מישהו אמר לי בבורסה, הבורסה ליהלומים היום מאוד מאוד חלשה פה בארץ. עיקר המסחר, אתם יודעים לאיפה הוא עבר? להודו. הודו, שם עבר. אז היה פעם איזה יהודי גדול, הלכו אליו כמה יהלומנים, אמרו לו, כבוד הרב, הביזנס נכנס לאדמה, אין עסקים. אז אמר להם, אותו יהודי גדול אמר, תעשו יותר יהדות בבורסה, אז זה יחזור לפה. הוא אמר, כי יהודי, כשאתה מוריד לו את היוד, נשאר רק ההודי. אז הוא אומר, לכן הכל הלך להודו. תחזירו את היוד, תחזירו את היוד, אז יחזור המסחר לפה. ככה אמר להם. טוב,
רבותיי, הבאתי את זה רק כבדרך אגב. יוצא שהיוד, מה האחיזה של היוד? היוד היא האחיזה של הראש של יעקב אבינו. ומה זה הראש של יעקב אבינו? אומר השלה היוד, מה זה כמה היוד בספרות? כמה המספר יוד בספרות? 10. וכמה אמרנו שנתן אליעזר עבד אברהם, מה הוא נתן לה? 2 צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. מה זה 10 זהב משקלם כנגד מה? 10 הדיברות. אומר השלה הקדוש, אם אתה רוצה לגבור על הנקה שהוא העקב, איך תגבור עליו? איך תגבור עליו? אם יהיה לך יוד בהתחלה, מה זה היוד בהתחלה? זה התורה. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. אז אם היוד יהיה בהתחלה, כשיש לך יוד בהתחלה שזה התורה, הוא ישוב לך ראש. עם הראש שלו, עם היוד של יעקב, שזה 10 הדיברות, הוא יגמור לך את העקב. אבל אומר השלה הקדוש, והיה כאשר תריד ופרקת עולו מעל צוואריך, אם הוא יוריד את היוד, נשאר במקום יהודי, יהיה לך הודי. אם אתה תוריד את היוד, אז הוא יגבור עליך. אז הכוח שלך לנצח נעשה באמצעות מה? על ידי התורה הקדושה, זה הכוח לנצח אותו. אומר השלה הקדוש, ואפשר לומר עוד דבר. ושעה שהתורה כותבת וידו אוחזת בעקב עשיו, אומר השלה הקדוש דבר נפלא. אומר, אם תסלק את הניקוד מהיוד, וידו אוחזת בעקב עשיו, תוריד את האותיות, לא יהיה כתוב את הניקוד על זה. איך אתה קורא את זה בלי ניקוד? וידו, הוא אומר, תקרא את זה, ויוד אוחזת בעקב עשיו. פירוש הדבר, לשלוט על העקב של עשיו, שזה הסמחמם, איך תשלוט עליו? על ידי היוד, זה וידו, ידו זה אותיות ויוד. ויוד באמצעות היוד, שזה 10 הדיברות, ש10 הדיברות קורלות את כל התרי"ג, בזה תגבור על עשיו, זה הכוח שיש לך לגבור על עשיו. עד כאן דברי השלה הקדוש בשאר האותיות בעוד קוף. הוא מוסיף עוד קטע אחד ובזה סיימנו את הדברים שלו. אומר השלה הקדוש, כי יעקב אבינו חזר מבית לבן. מה כתוב? ויבוא יעקב שלם. אומר רשי, מה זה יבוא יעקב שלם? אומרים רשי שהוא כבר לא צלה על ירחו, כך כתוב. אבל אומר השלה הקדוש, כתוב ברשי ששעה שיעקב אבינו אמר עם לבן גרתי ואחר הדת, מה זה עם לבן גרתי? ותרי"ג מצוות שאמרתי, כך אומרים חז"ל. שואל הספר, שלה הקדוש, איך יכול להיות אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שאמרתי? מה התשובה? אם אתה יש לך את היוד, באותו רגע שיש לך את היוד, אז יש לך מה לגבור על עשיו, וזה מה שהוא שולח גם לעשיו. מה אומר לו? כה תאמרון לאדוני לעשיו, אם לבן גרתי ואחר הדתה. מה הוא מודיע לו? אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שאמרתי, אז אתה עשיו שיש לך נחש על הרגל, אתה מסמל את מה? את הסתרא אחרא. אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי, זה סימן שהיוד של העקב הוא יותר חזק. אם היוד של העקב יותר חזק, אז אתה הנחש הגדול לא תוכל לגבור עליי. אם אתה לא תוכל לגבור עליי, אומרת התורה, ויבוא יעקב, אתה יודע איך יעקב חזר בשלום? הוא חזר שלם, איך שלם? אם היוד צמוד לעקב, כשהיוד צמוד לעקב, הוא חזר בשלמות של השם שלו, כך הוא הצליח לנצח. עד כאן הדברים שמביא הספר של הקדוש. בא הספר מסילות בלבבם, ומביא את הספר שנקרא דגל מחנה אפרים. אומר הספר דגל מחנה אפרים, רק נוסיף על הדברים שלו קצת. אומר הספר דגל מחנה אפרים, אליעזר בא להביא שידוך ליצחק אבינו. מי זאת רבקה? הוא ידע ברוח הקודש שעתידים לצאת מן השתיים. מי השתיים שעתידים לצאת? מצד אחד יצא הנחש, ומצד שני יצא יעקב אבינו. אז מה הוא נתן לה? נתן לה נזם זהב בקע משקלו, אותיות, המילים של בקע זה גם אותיות של העקב. הדבר ראשון נתן לנזם, והנזם הזה בקע משקלו. מה זה בקע משקלו? זה עקב, זה יצא ממך עשיו שכל כולו עקב, כמו שאומר הזוהר. וזה הסמחמם בעצמו ששון החש על הירך. אבל הצד השני הוא גם נתן לה 2 צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. 2 צמידים, מה זה? 2 לוחות הברית, 10 זהב משקלם. פירוש הדבר שרמז אליעזר עבד אברהם במתנות שהוא נתן לשני הילדים שעתידים לצאת מרבקה. אחד מהם יהיה כולו בקע, הוא כולו עקב, זה השם שלו אומר הזוהר. והשני מה הוא? השני הוא הכוח של יעקב אבינו, שהכוח של יעקב הוא הכוח המושלם של ולא יעקב שלם, הוא כנגד 10 הדיברות ושני לוחות הברית. אם ככה בסייעתא דשמיא, עוד צנצן אחד ונוכל לסגור את כל הקצוות. בא הספר תפארת יונתן, רבי יונתן אייבשיץ, ומביא דבר נפלא. ישנה משנה במסכת ברכות, דף למד עמוד ב', אומרת הגמרא, אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו. אתה עומד באמצע תפילה 18, עובר שם המלך ושואל אותך, מה שלומך אדון ברקוביץ'?
אתה לא שמעת, לא ראית. מלך, ממשיכה המשנה, אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. הלך לך נחש על העקב, אל תפסיק. מה זאת אומרת אל תפסיק? מה? מה, מה? לא יקרה? למה? אתה עומד באמצע 18, אתה באמת תפסיק עם זה? אתה תברח אם אין לך נחש? לא רק אני. כל הבית הכנסת תברח. המשנה אומרת שאסור להפסיק. מה זה המלצות של משרד הבריאות? זה הלכה בשולחן ערוך. נו. לא יקרה, אתה אומר. טוב. אז תדע לך דבר אחד. נחש, אם אתה לא זז, הוא לא נוגע בך. זה תדע לך כלל. ואם אתה תברח מהנחש, זה נהיה יותר מסוכן מאשר שתזוז. אני אומר לך, תתנסה, ותשמע מה אני אומר לך, ניסיון. באותו רגע שאתה זז מהמקום, הנחש אחריך. אם אתה לא עושה כלום, אתה עומד ולא זז, לא ימינה, לא שמאלה, הנחש לא עושה לך כלום. כלום! הוא לא נוגע בך, הוא ממשיך ללכת הלאה. אין לו עניין לאכול, אתה לא חולדה, ואתה לא חתול ולא עכבר, ואין לו עניין לאכול. הוא מחפש אוכל. יש סיפור על הרב עובדיה. כן. כן. תנסה גם אתה. תנסה. אז תגיד, היה דוד אחד, זה עשה גם כן, אמר לנחש, והלך. תגיד לו, גם היה דוד, מה הבעיה? תנסה. טוב, אני אומר לך, דיברתי עם פעם עם לוקד נחשים, ואמר לי, פגע בך נחש, אתה עולה בדי, אתה נמצא במקום שיש נחש, אל תזוז. אם אתה זז, הוא תוקף. אתה לא זז, הוא לא נוגע בך. מה? לא, לא. אתה יכול לנשום שום דבר. אתה יכול לנשום, לא מדבר. אם אתה נושם בשקט, בלי עצבים, הוא לא יעשה שום דבר. אמר לי פעם לוקד נחשים, הנחשים לא שומעים, זה דבר ראשון, הם לא שומעים ולא רואים. הם מרגישים רק תנודות. הם לא רואים ולא שומעים. אז אם אתה עושה לו, קישטה! שום דבר לא. הוא לא שמע, ולא, משטרה, הוא לא שומע שום דבר. הרת נשגוניש. כל מה שהוא זז, זה רק אם אתה עושה תנועות. תעשות קולות, אז הוא מתחיל לזוז. בא מישהו לתקוף. לכן, אל תיגע בו, עמוד במקום אחד. אומרת לך המשנה, דבר ראשון, אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. אומרת הגמרא, במסכת ברכות דף למד ג', אמר רב ששת, לא שנו אלא לנחש, אבל לעקרב פוסק. למה? אומר רש"י, לפי שהקרב מסוכן לעקות יותר מנחש. הוא עובד, הוא גם שומע, וגם רואה, וגם מבין עברית. אז באותו רגע שאתה קורא להזעקה, הוא נותן לך הקשה. לכן באותו רגע שבא הקרב, אתה עוזב את המקום, מפסיק. שואלת הגמרא, מה אתה אומר, נחש לא מסיק? אומרת הגמרא, הרי למדנו, נפל לגוף שהעריות אין מעידים עליו שמת, נפל לחפירה של נחשים ועקרבים מעידים עליו שמת. אז הנה אתה רואה שנחש כן פוגע. אומרת הגמרא, שייני אתם, דאגב, איצצה מזיקי. כשנפל עליהם, אז הוא נפל עליהם, אז הוא הפחיד אותם, אז הוא זז. באותו רגע שהוא זז, אז הוא הפחיד אותם, לכן הם מזיקים אותו. טוב, שואל הספר תפארת יונתן, למה חז"ל מדגישים שנחש כרוך על עקבו? למה לא כתוב נחש עלה לו בצווארו? למה? קראתי פעם, אני לא יודע מי זה הסיפור הזה, אני מנסה להיזכר. מה שמה? לא, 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 אני לא מדבר על הזוהר. מסופר סיפור שזה יהודי גדול הלך לקשור את האבנט שלו. מי זה היה? שבט מוסר? האזור אליהו, זה רב אליהו הכהן מזמיר, נכון? אוקיי, זה הוא לבש אבנט על החליפה שלו למעלה, לבש אבנט. נו, בדרך כלל מי שלובש אבנט סוגר את החולצה, סוגר את החליפה ומוציא את החוט. מוציא את החוט כדי לקשור את עצמו, אז הוא הוציא את החוט וקשר את עצמו באמצע ה-18, רואה אחד עושה לו ככה, הכבל הזה. כל הזמן זז, התברר שאיזה נחשון קטן נכנס לו לכיס. הוא קשר אותו ככה והתחיל פעם 18, ב-18 עלה לו ימינה, שמאלה. עשה לו, הוא התנונן והוא התעבר אחר כך. נו, אז היות והוא ניצל ממנו בשלום, אז הוא קרא לספר שלו, אזור אליהו. קרא את זה שהוא נשאר מהאזור, הוא עשה מהנחש אזור, הוא קרא לספר הזה אזור אליהו. טוב, אומרת הגמרא, אם נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק.
בא הספר תפארת יונתן ושואל שאלה נוספת, איך קוראים לאזיקים ששמים על הרגליים? אזיקונים זה לא לאו דווקא על הרגליים, אזיקונים זה יותר בסוכה. איך קוראים למה שקושרים על הרגליים? הרי אף אחד מכם לא היה בכלא אף פעם. אם אתם יודעים תגידו, אם לא תגידו לא יודעים, לא קרה שום דבר. זה פסוק בתנ"ך, נחושתיים, בדיוק. איפה זה כתוב? כתוב בהרבה מקומות, כתוב מה שקוראים כולם, זה כתוב אצל שמשון. ויחזו פלישתים וינקרו את עיניו ויורידו אותו עזתה ויאסרו בנחושותיים, כך כתוב שם. שואל הספר תפארת יונתן, למה קוראים לאזיקים על הרגליים? למה קוראים להם נחושותיים? למה לא אזיקים, אזיקונים, כבלים, מה שאתה רוצה? מה זה נחושותיים? מה התשובה? מה התשובה? כי נחש כרוך על עקבו. ואיפה הנחש נתפס? על הרגל. והבאנו שבוע שעבר שמה שמה בדאבל, איך קוראים לזה? עיניים, רגליים, אוזניים, ירושלים. דיברנו בשבוע שעבר, אני רואה משבוע שעבר כבר שכחתם ברוך השם. אז כל דבר שבא בזוג קוראים לו שניים. היות והאזיקים שמים אותם על הרגליים וזה שניים, אז איך קוראים להם? נחושותיים, כנגד שניים. פירוש הדבר שהנחשים נמצאים על הרגליים, כך אומר התפארת יונתן. שאלה נוספת שהוא שואל, ובזה נסגור את העניין. שואל התפארת יונתן, בעזרת השם עוד חודש וחצי אנחנו בעזרת השם נהיה ביום כיפור, ביום הגדול. ביום הגדול הזה נוהגים ללכת בלי נעליים. יש אנשים שהולכים עם נעלי בית, הולכים עם גומי, העיקר לא אור. אבל יש אנשים שמקפידים ללכת על הקרקע, בלי חציצה, ללכת ישר על הקרקע. אז יש מה שנקרא הפן החסידי, ויש כל מיני רעיונות מסביב לזה. אז בפן החסידי כתוב בספרים הקדושים של החסידות, כתוב, היות והקדוש ברוך הוא יורד למטה ביום הכיפורים, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. מתי הקדוש ברוך הוא יותר קרוב? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, מתי הוא קרוב? אומרים חז"ל, בין כסה לעשור. אז כל יום מראש השנה הקדוש ברוך הוא יורד ויורד יותר נמוך. ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא נמצא הכי למטה, ויודע הקדוש ברוך הוא נמצא הכי למטה, אז הוא נמצא כאן. אז כל העולם כולו הופך להיות דוגמת בית המקדש, ויודע וכל העולם הופך להיות בית המקדש. הכהנים בבית המקדש היו הולכים יחפים, אז גם ביום כיפור אנחנו הולכים יחפים. זה שיטה אחת. בא הספר תפארת יונתן ואומר דבר אחר לגמרי. הרי אמרנו אדם הולך עם נעליים, למה? החשש הוא שמה? שיבוא נחש ויקיש אותו. איפה הנחש יכול לפגוע? בעקב, שם הוא אוחז. אז לכן אדם לובש נעליים כדי שהנחשים לא יפגעו בו. אבל הנחש הוא רמז למה? הוא שטן, הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע. לכולם איך קוראים בשם? נחש. והנחש איפה פוגע? בעקב. כל זה מתי? ב-365 ימים בשנה שיש נחש, יש יצר הרע. אבל ביום כיפור אומרת הגמרא, אין יצרה. אם אין יצרה, אתה לא צריך נעליים, אתה יכול ללכת חופשי, כי אין לך נחשים. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר הספר תפארת יונתן, ללמדך שכל חטאות האדם אשר נמשך ללך אחר שירות ליבו לעשות דברים שאינם מהוגנים, כולם נמשכים מהעקב, והוא הנחש. אומר רב יונתן אייבשיץ, כל התאוות של האדם באים בעקב, כדי איתה בפסוק ואתה תשופנו עקב, והוא מביאו לידי חימוד. ולכך נאמר, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. פירוש הדבר, אומר רבי יונתן אייבשיץ, שגם אם אתה מרגיש שהנחש נמצא לך בעקב, הוא מתקיף אותך לעבור עבירה, גם אם הוא תוקף אותך לעבור עבירה, הנחש נמצא לך בעקבו, לא יפסיק להתפלל. תמשיך לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל אותי מהנחש שקשור על עקבי. פירוש הדבר, כותב, וזהו עבירה שאדם דש בעקבו, ולכן עליו להכניע סיטרא דנחש ולהעביר את כוח הטומאה לעמוד יחף על הארץ, ואז יסיר ממנו כוח החימוד, וזה הטעם לחליצת המנהלים ביום הכיפורים. ולכן הוא אומר, גם האישה שהאח של המת לא רוצה לקחת אותה, אז מה עושים? עושים חליצת הנעל. למה עושים חליצת הנעל? כי ודאי ייבום קודם לחליצה, רק אם אין יצרו תוקפו לקחת אישה זו, אומרים לו תחלוץ המנהל. כך הוא אומר, וזהו שאמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, של נעליך מעל רגליך, שהיה כאן הוראה לפרוש מכל ענייני העולם הזה, ולכן לפרוש מהעולם הזה נקרא של נעליך.
וזה מה שנאמר והיה עקב תשמעון, היינו מצוות שאדם עושה לתקן עבירות שעשה בעבור הסתת הנחש שהוא העקב. אם ככה בסייעתא דשמיא כותב הספר תפארת יונתן, זהו שאמר דוד המלך, למה אירא בימי רע עוון עקבה יסובני, כי כל תאוות וחמדת היצר הרע תקועה בעקב, וכשם עיקר החימוד, ולכן מי שיצרו מתגבר עליו יקרר העקב וילך יחף על הארץ, כי העקב הוא החלק של הסמחמם והוא שורש הנחש, כי אומרם נחש כרוך על עקבו, והוא הכללה אשר קילל הקדוש ברוך הוא ואתה ששופנו עקב, כי בו האחיזה, וזהו שנאמר עוון עקבה יסובני. ולכן כבלי הברזל אשר הושמו על הרגליים נקראים נחושותיים, כי שם אחיזת הנחש. עד כאן הדברים שאומר התפארת יונתן, למדנו יסוד נפלא. בא הכלי יקר, ובזה נסיים להיום. אומר הכלי יקר בפרשס בראשיס, הוא ישובך ראש ואתה תשופנו עקב. כותב הספר כלי יקר, רבותיי, הנחש היצר הסמחמם אף פעם לא יבוא להחתים את האדם בעבירות שהם ראש. מה זה עבירות שהם ראש? חילול שבת, לבוא לבן אדם בבני ברק, תגיד לו, שמע, בוא ניסע לים. אל תדאג, הנהג הוא דרוזי, והזה שיפתח לך את הדלת הוא צ'רקסי. בוא, אין לך בעיה, אתה יושב רק, אנחנו גם נרים אותך. לא אין לך בעיות. מי שיגיד לך לנסוע לים, תגיד לו, עזוב, אין מה לדבר לך ועל הזמן. יבוא לך מישהו לא להניח תפילין, אתה תשמע שאומר לך את זה. לא, אין לך סיכוי. למה? אומר לנו הכלי יקר, הוא ישובך ראש. אתה לא תצליח לקבור עליהם בעבירות שהם ראש. לא תצליח. במה תצליח? אתה תשופנו עקב. פירוש הדבר, אם תתחיל אצלו בדברים קטנים, דברים שקשורים לעקב, שם תצליח לתפוס אותו. למה? כי שם אדם, איך אומרים, בקטנה, הוא תופס אותו למטה, לא דברים גדולים, מים אחרונים, יקשור את קודם כל את שמאל, אחרי זה ימין, ואם יקשור ימין ואחרי זה שמאל, מה יהיה הרכה, לא תסתדר, מה, בסדר, מה, הכל בסדר גמור. באותו רגע שהוא תופס אותך בעקב, איך הבאנו מקודם את דברי השערת שובה, תופס עוד עבירה קטנה ועוד עבירה קטנה ועוד עבירה קטנה, אומר שערת שובה, אל תסתכל לקטנות העבירה, תסתכל על גדלות המצווה, אל תזלזל בשום מנהג, אל תתדלק בשום הלכה, למרות שזה נראה לך דברים קטנים, שום דבר, כי השטן מאיפה מתחיל? הוא מתחיל בעקב, אומר לנו, הוא כותב לנו השערת תשובה, הוא מתחיל בעקב ועוד עבירה ועוד עבירה, עבוד עבירה, עד שזה נעשה כאבותות העגלה. בא המגיד מדובנה, ובזה נסיים להיום. אומר המגיד מדובנה, כתוב במגילת אחד, תומעתה בשוליה לא זכרה אחריתה. אומר המגיד מדובנה, יהודי אחד בא לקנות מפה. מפה יקרה, עשויה ממשי, עולה 5,000 שקל. יש אחד מייבא אותה מסין, מוכר מפות, 5,000 שקל מפה, קנה מפה. אחרי שהוא יוצא, הורס לו, אומר לו, בעל החנות, תשמע, מצידי, אני מאוד אשמח שתבוא גם שנה הבאה לקנות. אבל אני אוהב לתת שירות ללקוחות. אם אתה רוצה שהמפה הזאת תחזיק מעמד, מה תעשה? תלך לתופרת, תעשה מכפלת. מכפלת, תעשה מכפלת קטנה, סנטימטר אחד, יעלה לך 500 שקל, עוד 10%, אבל המפה תחזיק לך כמה שנים טובות. שמע, מה אני אומר לך, יהודי זקן ותיק, מצדי לא תעשה, אז אני עוד תחוזר, בעוד 4 חודשים אתה חוזר אליי. אבל תשמע, אתה רוצה, תשמע, מה אני אומר לך? יופי. יוצא מהחנות, אומר לי, בטח יש לו איזה הסכם עם איזה תופרת אחת. הולך לתפור לי תיק, אז לא בטח, אם זה מפה טובה, אז זה מסודר. אסור לקחת המפה, כביסה אחת, עוד כביסה, או 2 כביסות, 5 כביסות, 10, 50. ברוך השם, נגמרה השנה. ברוך השם, לא קרה כלום. נו, באה הכביסה 52. אז מה קרה? איזה חוט אחד שם, במטר השני, איזה חוט אחד יצא החוצה. הילד שלו רואה בשבת, חוט אחד יוצא החוצה, אומר, זה לא מכבוד השבת שחוט כזה יבלוט. אז הוא מושך אותו החוצה. נו, שים חוט אחד, שבוע אחרי זה ברוך השם יוצא עוד חוט אחד. אז הוא גם מושך אותו ברוך השם. ותוך חצי שנה הוא קיבל 30 מפיונים. במקום מפה אחת, מאיפה זה נהיה? מאיפה זה נהיה? כתוב, תומעתה בשוליה, לא זכה אחריתה. מאיפה זה בא? מהשוליים. אומר לנו השערי תשובה לרבנו יונה, אומר השערי תשובה, תדע לך שהתומה באה בשוליים. אם אתה מזלזל במצווה קלה והיה עקב תשמעון, אומרת התורה, אל תזלזל גם לא במנהג, מנהג שיש לך, מנהג לאכול חמין,
כל מנהג שיש לך ביהדות אל תזזל. אני לא רוצה להביא לכם דוגמאות למחביר ממה שראו בכל הסימנים של ההשכלה, שזלזלו במנהג אחד, זלזלו בדבר אחד. כל דבר שעשו היה באיזה קהילה, מלך שרבי יצחק אלחונון, היה עסוק כשהוא בא להיות רב, אז היו עושים חתונות רק בחצר בית הכנסת. אז בא איזה עשיר אחד, הוא רצה לעשות את החתונה באולמי, אני יודע, פלאז'ה. הוא אומר, מה חצר בית הכנסת? הוא אומר, אני רוצה פלאז'ה, רוצה את החופה ליד הים. אמר, ליד הים אין שום, פה החופה זה פה. פה בשערי בית הכנסת, כאן עושים את החופה. הוא אמר, מה? בא אליו אחד, אמר לו, כבוד הרב, זה היה בשנת, אני יודע, תטרפו, אני יודע, מה עכשיו אתה? אמר לו, אדוני, אם זה המנהג, אני לא משנה אותו, לא משנה שום דבר. היום סיפרתי את זה באיזה מקום, אמר לי יהודי אחד דבר, בבורו פארק בארצות הברית, כל המניינים בשבת בשמונה וחצי. אין מניין לפני שמונה וחצי. אני לא יכול להגיד לכם אם זה נכון או לא נכון, כי הפעם לא הייתי בשבת בבורו פארק. אבל אמר לי, אין מניין לפני שמונה וחצי. הוא התפלא, מה זה הדבר הזה? אין מניינים לפני שמונה וחצי? מה זה הדבר? אז הוא סיפר לי שבזמנים שאחרי מלחמת העולם, או בין מלחמת העולם הראשונה לשנייה, היו המון יהודים שהגיעו מחוץ לארץ, הגיעו לארצות הברית, והאנשים האלה, רחמנא ליצלן, נאלצו לעבוד בשבת. נאלצו, הכריחו אותם, מי שלא עבד בשבת, יום ראשון זרקו אותו מעבודה. אז הם יודעים, היהודים, שהתפללו, ואחרי זה הלכו לעבודה. אז מתי הם התפללו? הם צריכים להיות בעבודה בשמונה, אז מתי הם התפללו? עשו מניינים בשש בבוקר, בחמש בבוקר בשבת, התפללו, קראו בתורה ונסו לעבודה. התאספו כל הרבנים ואמרו, רבותיי, אין בית כנסת בשעה חמש בבוקר בשבת. כל הבתי הכנסת סגורים עד שמונה וחצי. הם רוצים שילכו בלי תפילה. שילכו בלי תפילה. למה? על ידי זה הסיכו שיהודי לא הולך בלי תפילה, הוא יחזור בחזרה. זאת אומרת, לא משנים. הם עשו תקנות, והתקנות הזה נשארו עד עצם היום הזה. כל המניינים בשמונה וחצי. זה למד אותך שהאדם צריך לדעת להקפיד על כל מנהג וכל קצה של מנהג. אומרת התורה, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. בא הספר אגרא דקלה, ובזה סיימנו. אומר אגרא דקלה, הראש של הבן אדם הוא ראש השנה, העקב של הבן אדם זה חודש אלול. זה הסוף של השנה. אומרת התורה, והיה עקב תשמעון. אומרת התורה, אם תשמור את העקב, מגיע עכשיו חודש אלול. אדם יחזק על עצמו כל מנהג וכל פסיק מנהג, ויקבל על עצמו קבלות נוספות, קבלות נוספות שנקרא אפילו בקטנה, כל מנהג טוב, לא חסרים מנהגים, אנחנו אוטוטוט שבת מברכים חודש אלול, כל אחד ואחד בהנהגות שלו, תפילה שתהיה תפילה מההתחלה ועד הסוף, שברכת המזון יהיה בהתחלה ועד הסוף, עם נטילת ידיים לפני, נטילת ידיים מים אחרונים, להקפיד הכל לדבר, גם התפילה שאתה אומר עלינו לשבח, שעלינו לשבח לא יהיה חלק מתפילת הדרך, אתה גומר את התפילה, תגמור אותה במקום, לא שתגיד, אתה ברחוב, פתאום מי שורא אותך עושה קוירים ומשטח ומוידים, הוא לא יודע מה קרה, אז תגיד לו שאתה באמצע עלינו, הוא חשב שאתה פותח את האוטו על ידי התכופפות, הוא לא יודע שאתה באמצע עלינו. שהתפילה שלך תהיה תפילה, כל דבר תייחס לו חשיבות. אומרת התורה, והיה עקב תשמעון, אם תשמור את המצוות שאדם דש בעקביו, מגיע החודש הזה שכותב אגרא דקלה, הוא נקרא בשם עקב. האדם שהחודש הזה נקרא עקב, והיה עקב תשמעון את המשבות האלה, אומרת התורה, מה מבטיח הקדוש ברוך הוא? ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד, והאבך והרבך, והוא ברכך, אם ככה נוכל לומר דבר נוסף, שבת הבא לנוטובה, שבת מברכים חודש אלול, אם אנחנו נקפיד על עקב תשמעון, נקפיד על הדברים שאדם דש בעקביו, את המשפטים האלה, את ראשי תיבות, אלול ותשרי, הקדוש ברוך הוא לא רק שיחדש לנו את החודש הבא עלינו לטובה, אלא ודאי שיחתום אותנו לשנה טובה ומבורכת.